Eigenlijk. Het is verkeerd dat je zussen kan. Wat? Ga ze naar een haai. Ga ze naar een zussen kan. Ga ze naar een haai. Met z'n gaan. Ik wil niet. אבל אם תפסיק להשתמש בריח הפתוחה הזה ותעבור לליידי ספיצטיק, היא תוכל להריח כמוני. תסתכל למעלה, למעלה. איפה אתה? אתה על הסלע עם האישה שהאישה שלך יכולה להריח כמוה. מה יש לך ביד? חזרה אליי, זה נמצא אצלי. 12 כרטיסי כניסה למקום הזה שאתה אוהב. תסתכל שוב, הכרטיסים הפכו למזומנים. הכל אפשרי. כשהאישה שלך מריחה כמו ליידי ספיצטיק. אני על סוס. קאט.